היי, שלום, מה נשמע? אז אנחנו היום בכנס של בית ונוי, כנס בתי המלון בקריית שדה התעופה אבניו, ואנחנו מציגים את אויקוס ואת נדיר, שני המותגים שלנו של הצבעים והתייחים. אפשר לראות כאן מגוון של דוגמאות, החל מסטוקו, טוצ'נטו, צמנטו, הקטלוגים שלנו של חברת אויקוס, ומהצד השני אתם יכולים לראות שיש לנו את חברת נדיר, שליכט אקרילי, שליכט צבעים ברמה גבוהה, וכל המשתמע מכך. מה שאנחנו רואים כאן זה סטוקו, מגיע במגוון של צבעים, זה 2-3 שכבות. אחרי זה טוצ'נטו, חומר שהוא קצת יותר קטיפתי, טיפה יותר מנצנץ, אפשר להזיז ולראות ממש את הטקסטורה. צמנטו, חומר בטוני, אפשר לעשות בטקסטורות יותר מוחלקות. כאן אנחנו רואים בטקסטורה של תפסנות, קראוס צבע אקרילי עם כדורי קרמיקה. יש לנו דוגמה של מולטי דקור סקין, צבע אנטי-בקטריאלי בדמוי קורטן, וזהבים וטורקיזים, וקראוס במראה של קנבס. זהו, אנחנו שמחים ממש להיות פה ולקחת חלק.